תומר אלדובי, יושב ראש התנועה למאבק באנטישמיות ברשת. שלום לך. שלום, שלום. בוא נדבר על הנתונים והמגמות שמתוארות בדוח. הם הפתיעו אותך? האמת שלא, הנתונים האלה בעצם ממשיכים להצביע על עלייה מאוד מדאיגה באנטישמיות ברשת, באנטישמיות בכלל, במציאות, במרחב הציבורי. נתונים שאנחנו גם בתנועה למאבק באנטישמיות ברשת פרסמנו לפני מספר שבועות. לצערי, זאת עלייה שרק תמשיך. כשאנחנו מדברים על האנטישמיות ברשתות החברתיות, מה זה אומר? מה היא שונה מאנטישמיות אחרת שהכרנו בעבר? זה אומר בעצם שהאנטישמיות עצמה מבחינת תוכן שלה היא די זהה, היהודים, האף הגדול, הישראלים והיהודים שהפיצו את הקורונה, אבל כמובן שהאנטישמיות ברשת זוכה להרבה יותר חשיפה, בזמן שאנחנו בבית, ברשת החברתית, אנחנו יכולים בעצם להפיץ את זה יותר בקלות, זה מגיע להרבה יותר אנשים, והתיאוריות האלה מתפשטות בכל מקום בעולם, בכל שפה. על בסיס מה רואים את העלייה הזאת, תומר, ברשתות החברתיות? איך יודעים להבחן את זה, לכמת את המספרים של האנטישמיות ברשת? בעצם ישנן שתי דרכים. דרך אחת היא לנטר, כמו שאנחנו עושים בעזרת מתנדבים בישראל ובעולם, לחפש תכנים שאנחנו מכירים ויודעים שיכולים להיות אנטישמיים, ויש דרך של בינה מלאכותית, שגם משרד התפוצות הוא גם משתמש בשתי הדרכים. בעצם ככה אנחנו מגיעים לאותם אנטישמים, לאותם ניאו-נאצים, בכל אחת מהרשתות, אם זה פייסבוק, אם זה טוויטר, אנחנו מגיעים אליהם, מדווחים על התכנים האלה, ולצערנו כל הזמן יש עוד תכנים לדווח, ואנחנו בעצם במאבק שהסוף שלו הוא לא כל כך קרוב. תומר, מהו, אתה יודע, האירוע בשנת 2021, שאתה אומר סביבו, היו הכי הרבה גלי אנטישמיות, הכי הרבה תגובות אנטישמיות. יש כזה אירוע? כן, בהחלט. ללא ספק, מבצע שומר החומות, מבצע צבאי, כמו כל מבצע צבאי שאנחנו מכירים במדינת ישראל. הבעיה היא שהמבצע הזה היה חריג בסדר הגודל של האירועים האנטישמיים וההתבטאויות אנטי-ישראליות, כמו שאנחנו זוכרים מצד מפורסמים, בלה חדיד ואחרים, כן. בעצם המון תכנים מאוד בוטים שהתפרסמו ברשתות, שהפיצו פייק ניוז ברמה מאוד חריפה, ואנחנו עדיין רואים את הגלים של המבצע הזה. איך למעשה נלחמים באנטישמיות הזו ברשתות החברתיות? אנחנו רואים מה שגריר ארצות הברית, השגריר באום, שגריר ישראל באום, גלעד ארדן עושה, כשהוא נפגש שם ומדבר וננסה להילחם בעניין הזה. אבל איך באמת אפשר להילחם? אתה יודע, ברמה שלנו, של האזרחים גם. אנחנו כאזרחים יכולים לדווח על התכנים. בעצם מה שאנחנו עושים בתנועה למאבק באנטישמיות ברשת, זה ללמד נוער ישראלי, ללמד צעירים, ללמד סטודנטים, איך לדווח על התכנים האלה, מה המדיניות של הרשת החברתית, מה הם החוקים, וכל אחד וכל אחת מאיתנו ברחבי העולם, כמובן בישראל, יכולים לעשות את זה ולהפעיל לחץ על הרשת החברתית להסיר את התכנים. לצערי, התמונות שאתם מראים עכשיו על המסך, חלק מהדברים כן נשארים ברשת, חלק יורדים, ואנחנו יכולים בלחיצת כפתור לדאוג שהם ירדו, רק שמישהו צריך ללחוץ על הכפתור הזה. כן, טוב, אנחנו באמת מתעסקים בעניין הזה יותר ויותר, וכשאנחנו באמת מתעסקים בזה בעניין יותר ויותר, זה אומר שבאמת יש גם אנטישמיות יותר ויותר מדי שנה? זאת שאלה מאוד טובה. אני מאמין שהתשובה היא כן. יש יותר ויותר אנטישמיות מדי שנה. זה התחיל עם הקורונה, זה המשיך עם המבצע הצבאי, וכל אירוע אחר, כמו הניצחון שלנו באירוויזיון, כמו העברת שגרירות ארצות הברית לירושלים, האירועים האלה מביאים גל של אנטישמיות. אני חושב שהבעיה העיקרית שהרבה דוחות לא מציגים את התמונה המלאה, אנחנו מנטרים תכנים במגוון שפות, ואם יהיו עוד מתנדבים ועוד אנשים שעושים את זה ומנטרים תוכן, כל אחד בשפה שהוא דובר, אנחנו נמצא שהאנטישמיות קיימת באמת בכל מקום. האנטישמיות היא לא רק בארצות הברית ולא רק בבריטניה, כן. היא נמצאת ברשת החברתית בהרבה מדינות, בהרבה אזורים, ואנחנו צריכים להגיע לשם כדי להוריד אותם. תומר, מה התפקיד של הממשלה בעניין הזה? מה על הממשלה לעשות? בהקשר הזה אנחנו מאוד שמחים וכמובן מעודדים את הדוח שהתפרסם, ואנחנו מאמינים שזה חשוב וזה מביא לעליית המודעות לתופעה, הממצאים שבו מאוד מדאיגים, ולצד זאת אנחנו כן מצפים מהממשלה, ממשרד החוץ, ממשרד התפוצות, משר התפוצות נחמן שי,
לקרוא לרשתות ולהעביר את המידע לרשתות החברתיות ולדווח על המידע, על אותם 3 מיליון תכנים שנמצאו, כדי להסיר אותם. כלומר, רואים לא הבדל רק... בין הממשלה הנוכחית לממשלה הקודמת, לממשלות קודמות בעניין הזה? זה עוד מוקדם לומר, אנחנו צריכים לראות כיצד השילוב של משרד החוץ והמשרד לנושאים אסטרטגיים לשעבר, אנחנו צריכים לראות כיצד השילוב הזה הוא באמת עתיד לפעול, אני מקווה, לטובתנו. זה עוד מאוד מוקדם לומר, אבל אני חושב גם שלצד כל הפעילות החשובה של משרדי הממשלה, הם מוכרחים להבין שיש כאן ארגוני חברה אזרחית, כמו התנועה למאבק באנטישמיות ברשת ואחרים, ולשתף כוחות, לעבוד ביחד, וביחד עם הרשת החברתית. אז ממש לפני שנסיים, כי אנחנו יודעים שהממשלה הזו, שר המשפטים, מנסה להוביל את המהלך לחוק הפייסבוק, מה שנקרא, חוק שיגביל, חוק שיעצור הסתה. אז זה פה בתוך ישראל, עניין של הסתה, והאנטישמיות מקורה בעיקרה מחוץ למדינה. חוק הזה יכול לסייע איכשהו? החוק הזה יכול לסייע כי הוא מאותת בעצם לענקיות הטכנולוגיה, פייסבוק, גוגל ואחרות שיש להם כאן משרדים ונציגים בישראל. הוא מאותת להן לפעול בצורה אחרת גם מחוץ לישראל, ולא בטוח שהחוק הזה ספציפי, אלא עצם ההצהרה ועצם הדיון והשיח שאנחנו עכשיו מנהלים על זה, אלו דברים שבהחלט יכולים לעשות שינוי חשוב. כן, תומר אלדובי, יושב ראש התנועה למאבק באנטישמיות ברשת, תודה רבה לך. תודה רבה.